רואים שהתחיל החורף, כן, הוא אוהבים לשמוח. היינו בשיר של יום, שיר של יום, כתוב, הרמב"ן עליו השלום, נחמני, אומר הרמב"ן נחמני, אומר שכשאדם אומר היום יום, עכשיו היום יום שני בשבת קודש, היום שלישי, מקיים מצוות עשה מן התורה. הוא מביא ראיה, מה שכתוב בפסיקתא. יותר נכון בספרי, כתוב על הפסוק, זכור את יום השבת לקדשו. כתוב זכור. אנחנו יודעים שיש לנו מצוות עשר זכירות. צריך להזכיר שבת כל יום. הוא אומר, איפה אתה מזכיר את השבת כל יום? הוא אומר, וזה שאתה מזכיר, מונה, אומר שכן, שואל אותו, מתי היום? אומר, היום אחד בשבת, והיום יום שני בשבת. ואמר רבי יצחק, אל תהיה מונה כדרך שהגויים מונים, יש להם מחשמם כל מיני ימים. סטוד ביי, אני יודע מה. צריך חמוד שם, זה הדרך. כל מיני. אז הוא אומר, אלא תהיה מונה, אחד בשבת, שני בשבת, שלישי בשבת. זאת אומרת, צריך להגיד שבת. לא מספיק שאני אגיד יום שני. שני בשבת, שלישי בשבת. מה שכתוב בכתובה, כמו כתוב בשטרות. למשל כתובה, מתחתן היום, כותבים לו, הלילה זה כבר שלישי. בשלישי בשבת. וכן על זה הדרך. אז מקיים בזה מצווה, מצוות עשה, זכור. את יום השבת לקדשו, אני מזכיר אותו. יש אומרים שלקדשו פירושו שאני אגיד שבת קודש. אז יש מוסיפים, כמו שאומר, היום, מצב מחר בבוקר, היום יום שלי, שבת קודש. שיר שיועד ואים אומרים על הדוכן. אבל לא דווקא, לתורה, לפי שיטת הרמב"ן, והביא אותו רבנו ארי. רבנו ארי כתב את דבריו בספר שער הכוונות. והרמב"ן הסתמך על מה שמובא, כמו שאמרתי לכם, גם במחילתא לרבי שמעון בר יוחאי, מובא כך. על אותו הפסוק, זכור את יום השבת לקדשו. לפי זה, דקדקו המדקדקים, כך כתב גם הגאון רבי יוסף חיים, שיש נוהגים לעמוד באותה שעה. מה הוא עושה? הוא עומד ואומר, היום יום שני בשבת קודש, אני יושב. וכן על זה הדרך. למה? יש כלל לרבנו ארי, שכל מצוות עשה, אנחנו נקיים אותה מעומד. חוץ ממצווה ששייכת לאכילה. כמו ליל פסח, אנחנו מברכים על אכילת מצה, היא דאורייתא. אז באכילת מצה, איך אני אעשה? אני אעמוד ואברך, ואחר כך יושב, יהיה הפסק. אז אני יושב ומברך, המוציא לכם מן הארץ, ואחר כך אשר קדשנו אותה מצוונו על אכילת מצה. וכן אכילת כזית בליל סוכות. אז יושב ומברך. וכן, אז זה הדרך. אבל קידוש ליל שבת, אנחנו נוהגים לעמוד. למה? כמו שאתה מקיים קידוש לקדשו, וכתוב זכור. דרשה הגמרא, זוכרהו בדברים הנאמרים על היין. כלומר, אני צריך להזכיר שבת. חוץ מה שהזכרנו בתפילה, מקדש השבת, צריך להזכיר מקדש שבת, בסעודה. אבל מי אמר שצריך יין? אולי זכור, זה בעל פה סתם. לא. אבל כתוב פסוק, פסוק אחר, מה דורשת גזרה שווה? זכרו כיין לבנון. אז אם אני מזכיר, צריך להזכיר על היין. לכן תקנו על היין. אגב, יש מהפוסקים דנו, משנה שכיר, כותב, למה ברכת הלבנה? לא נקדש על היין, תאר לך לעמוד שקעת ליד הלבנה, ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם, שקדשנו את המצוונו, בורא פרי הגפן. אחר כך השפן, מאמרו ברא שחקים, מואפי כבוד צבע העם, ברוך אתה השם מחדש חודשים ושותה. אומר מפני שזה לא דבר קבוע. הפירוש הירח הוא הולך,
פעם אתה רואה אותו בצד זה, למשל עכשיו ראיתי אותם מברכים, אז לא מצאו אותו רק כאן. אתמול ברכנו, הוא היה בצד הזה. אז הוא הולך, הוא נוסע מיום ליום, הוא לא עומד באותו מקום. אז דבר שאינו קבוע, לא מברכים עליו. לולב אתרוג, יש לי אותו פה לפניי, הוא נמצא איתי, אז אני מברך עליו. תפילין, הוא נמצא איתי, אני מברך עליו. הוא איתי, בחקי, לוקח אותו איתי, וכן תלית. אבל דבר שהוא נייד, לא נייד, הוא בפני עצמו נוסע, כמו הלבנה וכן בחרת החמה, וכן על זה הדרך, זה לא, מברכ... לא תקנו עליו הגפן, אז לא תקנו עליו. עכשיו נחזור לענייננו, יוצא שכל מצוות עשה מעומד. לפי זה דקדק רבנו יוסף חיים, למה? כיוון שראינו ספירת העומר מעומד. מאחל חרמש בקמה, אל תקרא בקמה, אלא בקומה. תלית, אני מברך על תלית בבוקר, אני עומד ומברך. תפילין של יד זה משהו אחר, תפילין של ראש אנחנו עומדים. וכן על זה הדרך. כל מצוות עשה שאתה עושה, צריך לעשות אותה מעומד. חוץ ממצווה שהיא נתקנה תוך, בשביל מי יושב, כמו סעודה, אני צריך, סעודה זה יושבים ועושים סעודה. לא עומדים ואוכלים, זה דרך אנשים לא הגונים לאכול מעומד ולאכול תוך כדי הליכה. אז עכשיו יוצא איפה שזה הולך אחרי העניין הזה, צריך לעמוד. אומר, מה? מי? קריאת שמע צריך כוונה, זה הסיבה. כמה שקריאת שמע צריך כוונה, אז אם הוא יעמוד, יהיה בהול. אולי מישהו עבר פה בדרך, יעמוד, מפריע על השני, מסתיר לו, וכן זה הדרך, לכן תקנו, זה מיושב. אז יש דברים שצריך יישוב דעת, בהם אני יושב. אבל דברים שזה מעומד, זה הסדר. עכשיו יוצא לפי זה, אומר, אם למשל אביך מבקש ממך חמלו, ואז בזמנם לא היה מאווררים, והיום יש מזגנים, מזגן נייד, מה אין היום? אז הוא אומר, היה להם מניפה. הוא אומר לך, תנופף לי במניפה, תעמוד ותנופף. כמו המעשה עם ביתו של רבי עקיבא. בן עזאי היה שקדן גדול, והוא התחתן, בליל החופה, אחרי זה בא לבית, דיבר עם אשתו, יודע מה, איך היה חתונה, איך היה זה, אבל הוא צריך ללמוד. פתח הגמרא והתחיל ללמוד. היה לומד, אמר לה לאשתו, אני צמא מהחתונה, אני אצמא. אני יכולה להביא לי כוס מים, הלכה להביא לו, הוא שכח את עצמו. ישב למד, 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 והיא עומדת לידו עם כוס המים. והוא לומד, למד, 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 24 שעות. שכח את עצמו, לא ישן, לא התפלל, לא כלום, כל הזמן היה לומד שקדן. לכן אמרו עליו הגמרא בסוטה, שמת בן עזאי, בטלו השקדנים. קיצור הדברים, אז אחרי 24 שעות, מסתכל עליו, מה אתה עושה פה? אמרת לו, אתה אמרת לי להביא מים. מתי אמרתי לך? הוא לא זוכר. אמר לו, אתמול. אמר לה, רחלתה ואת רחלתה. את, משה, מה אתה כותב? באמצע הלימוד, בית הכנסת? אז אמר לה, רחלתה ואת רחלתה. ואז גירש אותה, אמר, הוא לא ראוי שישאר עם אישה. אחד כזה, הוא לא יכול ללמוד עם אישה. למה? הוא שוכח את עצמו. אין תפילה, אין שום דבר, אין שום... לכן, אז מכאן למדנו איך שיהיה, זה טוב לעמוד או להגיד את... זה אמנם עניין לאנשי החסידים ואנשי מעשה, לא כל אחד יכול לעשות כן, אבל מי שיכול, אשרה ואשרה חלקו, שעומד באמירת היום יום פלוני בשבת קודש, ככה הוא סובר שזה מקיים מצוות עשה מן התורה, אז לפחות שנזכור שאנחנו מקיימים בזה מצוות עושה מן התורה. מחוץ למה שלמדנו שבוע שעבר, מחילה, מחילה, מחילה. מחוץ למה שלמדנו שבוע שעבר,
שיש בזה הערה של שבת. בזה אתה מושך את הערה של שבת. אז לכן, טוב שתעשה שגם יכוון על שם העניין. ולמה? ויערב ויהי בוקר יום אחד. אז לכן אנחנו לא אומרים היום יום ראשון. סידור של האשכנזים כתוב היום יום ראשון בשבת קודש. אנחנו אומרים יום, היום יום אחד בשבת קודש. ולמה כתוב יום אחד? למה לא כתוב יום ראשון? אז הגמרא אמרה, מפני שהקדוש ברוך הוא יחיד היה בעולמו. שברא את העולם לא היה איתו אף אחד. לא מלאך, לא סגן, לא עוזר, לא מזכיר, לא נהג, לא אף אחד. הוא היה לבדו, אחד, אחד. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז זה אורות כן, לכן אמר, ויערב ויהי בוקר, יום אחד. אחרי ביום ראשון, אנחנו אומרים היום, יום אחד בשבת קודש. מעידים על השם יתברך שהוא אחד. עכשיו הרמב"ן פירש שעדיין לא היה יום שני, לכן נקרא יום אחד. אז זה נקרא השון יחיד. אבל אין לכן, אם תאמר כך ואם תאמר כך, לכן אנחנו נוהגים לומר, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, אומרים היום יום אחד בשבת קודש. שאר הימים אומרים אותם כרגיל. יום השישי, כותב רבנו ארי, השתדל לומר היום יום השישי בשבת קודש, על שם הפסוק. וערב ויהי בוקר, לא כתוב יום שישי. וערב ויהי בוקר יום השישי. מה זה השישי? למה כתוב השישי? אז יש כמה טעמים. הטעם העיקרי, כל החמישה ימים, זה חמש. כל החמישה ימים שהיה ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, עדיין לא ביצעו את מלאכתם. אמר הקדוש ברוך הוא למשל, ביום הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר, היא אור. היה אור, אבל עדיין לא שימש בפועל עד יום שישי. בא האדם הראשון, נברא, פלל על המי אורות, הגמרא אומרת, ואז ונתלו. ואז עשה יום, ביום אור, בלילה חושך. לפני כן היה גם וגם. יום שני, עדיין הרקיע, כתוב, ושמיים ירופפו. היה הרקיע עומד ככה, מתנדנד, כמו פלורוסנט שהתקלקל, מכיר? זה, לא, אתה לא יכול לראות. אז זה, עד שבא האדם הראשון, פלל. הדשאים התחילו לצמוח, אבל לא יצאו. פלל עליהם, ראה אותם כך, התפלל עליהם וצמחו. המאורות ונטלו. יום חמישי אותו הדבר, בעלי החיים נבראו. אז הוא קרא להם שמות, ואז קיבלו כוח. כל אחד מהם נהיה גיבורי כוח, עושה דברו. אחד אחד. וכן על זה הדרך. בא ביום השישי, ואחרי זה גם לאשתו. קרא לזאת יקרא אישה, כי מאיש לא כוח הזאת. אז כיוון שביום השישי, אז מכלול מעשה בראשית יצא לפועל ביום השישי, אנחנו אומרים יום השישי. גם יש בזה עניין, לפי הקבלה, לאחד את ה' עם הו'. אבל כמו שאנחנו עושים, יוד כ', נכון? באיזה שם יחוד. יוד כ' וו' כ'. אז ו' מתחבר עם ה'. הו' זה יום שישי. מתחבר עם ה', ואז נהיה שם שלם. יהיה השם שלם, לכן זה הטעם שככה נוהגים לעשות. ולמה אומר בשבת קודש? כמו שאמרנו, לקדשו. כך כתב גם כן ספר אור צדיקים, והביא אותו עליו השלום לרב שלמי ציבור. היה פעם מירושלים, הגיע הרב מארצות הברית. היה יהודי חכם בירוש המים. תמיד חכם גדול היה. קראו לו הרב הרמן, היה שכן של ישיבת פורת יוסף. והיינו אוהבים לדבר איתו בשעות ההפסקה, פוגשים אותו בשבתות, היינו מדברים איתו. אז הוא היה ראה דבר מוזר, היה אז, לא היה, זה היה כביש, הכבישים היו פתוחים, נוסעים בשבת. אז עובר רכב, ליד פורת יוסף היה עובר רכב, התחלת הישיבה. אז היה עומד צועק, שבס, שבס קוידש.
לא אומר שבת לבד, שבת קודש. שבת קודש. מה העניין שבת קודש? הרב שלמה ציבור כותב, ביעקב ישראל אל גזי. אומר שכיוון ששבת הוא כתוב, הוא יש בו קדושה, זכור את יום השבת לקדשו. כיוון שיש בו קדושה, והשיר שהיו לביאים אומרים על הדוכן, היו אומרים אותו, מזמור שיהיה ליום השבת, הוא יש בו קדושה, והזוהר הקפיד מאוד שהשבת צריך לכבד אותה, עד כדי כך יש כאלה אלוהים זרים לא להגיד במקווה, להגיד שבת. למה? שבת יש בזוהר, זה שמו של הקדוש ברוך הוא. וכן גם לא אומרים שבת כשהוא נמצא במקומות המתונפים ושירותים וכדומה, לא אומר שבת. אז יגיד יום ג'ומעה, בערבית אין, אנחנו אומרים יום שבת, לא אומרים שישי, אומרים יום ג'ומעה. רביעי יום רבעה, יום חמיס, נכון? אז שבת, אז אומר, הם הערבים קוראים להם סבת. סבת, זאת אומרת יום מנוחה, ששופטים, לשון שבתון, שופטים ממלאכה. אז זה שבת. זה על אותו סדר. בקיצור, וכאן רואים כמה צריך אדם להיזהר בלשונו, שיהיה פיו נקי ויאמר דברים היוצאים בחישוב ובחשבון. אחרי זה שמסיימים יום שיר של יום, תקנו לנו להגיד פסוקים הושיענו, השם אלוקינו. מה העניין הושיענו שנזכר בסידורים? אלא אנחנו אומרים, כיוון שהזכרנו את הלוויים בבית המקדש, הרי כל יום, כך מובא מסכת תמיד. מסכת תמיד, כל יום, היו אומרים הלוויים, בשעת קרובת קורבן התמיד, אומרים את השיר של אותו היום, מנגנים אותו. וכמו שאנחנו אומרים, היה להם ניגונים, לא, אין לנו היום בעוונות הניגונים האלה. מנגנים, מעריכים בו. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בית המקדש אין לנו. אבל שיר של הלוויים, אמרנו. את הניגון שלהם אין לנו. אנחנו אמרנו לך, אמרנו את זה בפניך. בבקשה, ריבון העולמי, מה נשאר? שתושיע אותנו. תכניס אותנו לבית המקדש, ואנחנו נזכה לומר שם את השיר הזה, שיר שהם אומרים בבית המקדש. לכן אומרים הושיענו, מיד אחרי זה אומרים הושיענו. עכשיו, תקנו לנו ראש חודש, יש לו שיר שלו. הרי בראש חודש לא היו אומרים את השיר של אותו יום, לא הולכים לפי הימים בשבוע, אלא לפי החגים והזמנים. עכשיו ראש חודש אומרים ברכי נפשי. למה? כתוב שם, עשה ירח למועדים. חול המועד, תלוי אם זה סוכות, אם זה פסח. בסוכות אומרים למצח, מזכיר לבני קורח. בפסח אומרים מודו לשם, כי טוב כי לעולם חסדו, יאמרו גאולי אדוני אשר גאלה מיצר, וכן על זה הדרך. וכן בשבועות, אומנם אין לחול המועד, אבל אומרים את השיר שלו על יקום אלום יפוץ אויבה וינוסו מצלם מפניו, וכן זה הדרך. שמיני עצרת על השמינית, מזמור לדוד. חנוכה, מזמור של חנוכת הבית לדוד. שם אחר עשרה בטבת. עשרה בטבת, אומרים מזמור של עשרה בטבת. איזה מזמור זה? שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי נה אוהביך יהם עיון, שנאיך נשאו ראש. מה? אז זה הסדר. וכן, בשבע עשר בתמוז, אלוהים באו גויים בנחלתך. וכן אז זה הדרך. תענית אסתר, מה אומרים? נו? תלמצח על כף בית. תלמצח כי אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. צעקה אלי, אלי למה עזבתני? למה? כיוון שהיא נכנסה שמה, היה שמה פסלים, צלמים.
כל המדרגות, כל האולמות, מלא פסלים. מיד השכינה עזבה אותה. אז היא הייתה לבד והרגישה שהיא לבד בלי השכינה. מיד אמרה, אלי אלי למה עזבתני, חוק משועתי דברש ההגתי, אולי יקרא יומה ולא יענה, ולילה ולא דומיה לי. אז אם כן אנחנו אומרים, עכשיו מה יעשה? אומר היום יום כך וכך בשבת, תגיד רק היום כך וכך בשבת בשביל לקיים מצוות עשה זכור את יום השבת לקדשו, אבל לא אומר השיר שהיו הלווים אומרים. למה? כיוון שזה לא השיר של היום, זה שיר אחר. עכשיו בעשרה בטבת אנחנו אומרים השיר שהלווים. למה? כיוון שבבית המקדש לא היו בעשרה בטבת, היו אומרים את ה... היו אומרים שיר של יום. אנחנו עכשיו אומרים בשביל לזכור את החורבן והגעגועים שלנו, שלנו לבית המקדש, אז אנחנו אומרים שיר מזמור לאסף. עליו אחי, לא, אז המנהג ככה לומר שיר של יום, קודם שיר של ראש חודש, קודם שיר של חנוכה. חנוכה, מזמור חנוכת הבית לדוד. טוב שלא מוזכר שם הסופגניות גם. אז זה, ולמה? תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. אז תדיר זה כל יום, ימי השבוע, זה כל השנה, אחד אחרי השני באים. מיום ראשון עד יום שישי, לקראת שבת, נחשפה נפשי. ואז, אז אחרי אנחנו אומרים את הסדר, קודם שיר של יום, אחר כך אומרים את השיר של אותו מועד, או של אותו חג שהגיע באותו זמן. או, אז לא משנה איך שנוהגים. לפי הטעם שהזכרנו מקודם, אז באמת הושיענו אומרים לפני, אבל מה יהיה? יתבלבלו הציבור ויגידו קדיש, ישכחו. אכן, משהים אותו, אומרים בינתיים את המזמור של מחר, ואחר כך אומרים הושיענו. לא נורא, זה לא כל כך מעכב. לכן, יותר טוב להמתין איתו. ואחר כך יגידו הושענו. כן, עדיף. יש מקומות לא עושים ככה. קודם אומר הושענו, לא כדאי לעשות על זה ויכוח או מחלוקת, כמה שאפשר בדיל ויעבור. תעביר, והכל יבוא על מקומו בשלום בעזרת השם. אז זה הסדר, פחות או יותר, שאנחנו צריכים לעשות עם שיר של יום. בקיצור, שיר של יום, יש בו עניין גדול מאוד. עכשיו, בחול המועד, רואים זה אחרי מוסף. למה? כיוון שמוסף בא למה לכבוד החג. אז אני אומר את השיר של החג אחרי מוסף. אותו הדבר שחל ראש חודש. ראש חודש יש בו מוסף. אז בתחילה אני אומר רק שיר של יום. זהו. זהו שיהנו מיד אומר קדיש, חולצים מהתפילין ועומדים עמידה של מוסף. אחרי מוסף, שמסיימים מוסף, תכף הוא מיד צמוך למוסף, אחרי תתקבל, אומר את המזמור של ראש חודש ברכי נפשי. בחנוכה אומר את המזמור שלו, שהוא יוצא ראש חודש וחנוכה, אומר את המזמור שלו. וכן, חול המועד, אותו הדבר, אומר את המזמור שלו אחרי מוסף. כי כל אחד צריך להיות שייך לאותו קורבן שמקריבים. צריך לדעת מוסף, זה כאילו אני מקריב קורבן עכשיו, רק אין לנו קורבן מוסף, אומרים במקומו, אומרים את התפילה. אז אחרי התפילה של מוסף, מזכירים את הקורבן של אותו היום. בשבת לא תקנו לנו. למה? משום תורח ציבור. תראה בשבת, לכן צריך להיזהר. לא להוסיף הרבה, יש הרבה גם מוסיפים עולים, ועושים מעריכים בתפילה, וכל מיני פיוטים, וכל מיני זה. זה גורם לאנשים שחס ושלום מועסים, או שמדברים באמצע, או שהולכים לאכול, או שבורחים מבית הכנסת. לא טוב. תראה, אפילו הוא בא לציון, תשמע כמה זה חמור. הוא בא לציון, הגמרא אומרת, למה אנחנו אומרים הוא בא לציון? למדנו שבזמן בית המקדש קיים, היה קיים על הקורבנות. היום אין קורבנות. על מה עומד העולם? אמרה הגמרא, יש מרבה דאגתה, הרב שאומר דברי אגדה. ואחר כך עומד ואומר, התגדל והתקדש שמי רבה, אנחנו עונים, יש שמי רבה מברך, אז זה מתקיים העולם.
ועוד דבר מתקיים העולם, קדושה זה סדרה. ושאומרים עוד פעם קדושה, אחרי העמידה, אחרי התפילה, אומרים הוא בא לציון. שבת, אמרו לא להגיד. למה? משום תורח ציבור, התפילה ארוכה, אז דחו את זה למנחה. אמרו מנחה אין דבר, נוסיף עוד איזה, ייקח עוד שתי דקות, לא נורא. היו משתדלים לקצר, ויאמר לקוצרים. לכן לא טוב עושים בתי כנסת, יש כאלה, מעריכים, תפילת למשל ערב שבת, שעתיים. פעלתי פעם בית כנסת אחד באשקלון, אמרתי לו לגבי שמה יותר, אני לא בא לפה, אני אלך לתכנסת אחרת. היה רצו שתבוא תגיד דרשה. אז הם לא מוותרים. אומרים תפילת מנחה. אחרי מנחה קבלת שבת. עכשיו קבלת שבת הם לא מצלים קבלת שבת. נהיה כבר שקיעה. לכו נרננה לאדוני, הרי על עצור ישרנו. ומתחיל לנגן לי. 40 שנה, וואלק 40 שעות עבר. עקות בדור, ואומר. וואי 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 וואי. הרגו אותנו. זה מנהג האשכנזים. אנחנו לא אומרים, ספרדים לא אומרים את המזמורים האלה. זה מנהג האשכנזים. כן, מה שאתה שומע, איש נהר צועק בר. כל יום תשמע חדשות. כן. זה מנהג האשכנזים, ספרדים לא נהגו. אז הוא אומר, תלכו נרננה. ואחר כך מזמור לדוד, כל פעם מנגינה אחרת, אך לך דודי, כל בית, הלו, דרך מחק. כמה אתה מדבר? לכו, מגיע לשם, לך דודי, כל בית, מנגינה אחרת. טוב, מה הוא לא מצא חן בעינם, חזר על המנגינה הקודמת. וזה, עד שנגמר, נגמר, נו יאללה, מה עכשיו? אומר לו עכשיו סיר הסירים. אז מתחיל להגיד סיר הסירים. אז הוא אומר לו, איפה יש שין בסיר הסירים? אומר, יש, לשושתי בכבי פרעה. אז הוא אומר, סיר הסירים, גמר, יאללה, תגיד דרשה. אבל דחילה כזה דרשה, כבר נהיה עוד מעט בוקר. דרשה. גמרת את הדרשה על החזן. עדותיך. נהנו מאוד, מנגן לי. ואנשים נרדמים. תפילת ערבית נרדמים. קריאת שמע, צריך לעורר אותם. קריאת שמע לא מתפה. טוב שלא יגידו, הנה מצטו של שלמה. עד שיוצאים בית הכנסת, עבר שעתיים. אז הצעירים לא באים לבית הכנסת, אחר כך הם צועקים, למה? תפסיקו עם כל הזה, תקצרו. הרי בזמן הגמרא, תראה פרק קירה, שם בשבת, פרק שלם מדבר איך בישולים, על בישולים בשבת, מה דין התמנה, מה דין השעיה, מה דין החזרה, כל זה שמה, במסכת, בפרק קירה. אתה רואה פרק קירה, מה הם עושים? שהיה יוצא, הולך לבית הכנסת, לוקח גדי, יענו עז קטנצ'יק, זה יותר רך מעוף, שם אותו בתוך התנור, תנור היה להם של גחלים, פתח אותו בטיט מלמעלה, יענו שיהיה סתום, כדי, אז הגמרא דנה אם מותר או אסור, כי אסור לי בערב שבת להניח למשל דג, הוא מתבשל מהר, אז יש גזרה, אולי הוא לא יתבשל, אני אחטא בגחלים. אבל גדי, אמרה הגמרא, בטל ממנו, למה? עד שהוא מגיע, אז לפי הגמרא משמע, היו הולכים את הכנסת כולה חצי שעה. כחרה חצי שעה היה חוזר, כבר היה רץ לראות מה עם מגדי, מה שלום מגדי, לדרוש בשלומו, כבר אותו בסדר, עושה קידוש, ויאללה, אוכלים את הגדי. אוכלים אותו. לא כמו היום חי סלטים, ואני יודע מה, ועד שאוכלים, ועד ש... היו הכל עושים חפיף. אז היה נגמר. לא מעריכים יותר מדי. לכן גם בבוקר, אותו דבר. מה היה בזמן הגמרא? היה חכם דורש. מתי דורש? בבוקר. אחרי הצהריים לא היה דורש, כיוון שאחרי הצהריים זמן פטירת משה רבנו. והגמרא אומרת, זמן, חכם שמת, כל בתי המדרש שלו בטלים. אז לא היום, מה היום עושים? לומדים רק חברותה. אפשר יש לו איזה שיעור הלכה עם מישהו או מה, אבל הדרשה, כל בתי הכנסת הספרדים, ככה היה כל הדורות. זמן הרב חידה, זמן הרבי חיים פלאצ'י עליו השלום,
סמנה בן איש חי, כולם מה היו עושים? היה בבוקר, בשעה 11 כבר אחרי, סיימו כבר הסעודה, שמת לב? ולא רק הסעודה, ישנו חצי שעה לכבוד שבת, באו לבית הכנסת. והרב דורש משעה 11 עד 1, שעתיים. דורש דרשה, שעה 1 תפילת מנחה, והולכים ולווים את הרב לבית, בדרך כל השאלות שיש להם מכל השבוע, שואלים אותו, ומלווים אותו הביתה, ובאים לבית, עושים סעודה שלישית, נגמר, חוזרים לבית הכנסת, קוראים אחר כך, היו קוראים קוף יוטט בתהילים, אשריתם מדרך, ועוד מזמורים וכדומה, או לומדים מה שלומדים, שרים שירי שבת, עד שמגיע זמן ערבית. ככה היה עובר השבת. אז לא, היום בעוונות הכל התהפך, הכל הפוך. לכן צריך להשתדל לא להעריב את הכנסת. גם יש שמחה, יבוס מאוד בישראל, לא לעשות יותר מדי העולים, ועוד עולה, ועוד עולה. והבר מצווה נותנים לו לקרוא, אמרתי לכם, אל תתנו לבר מצווה לקרוא את כל הפרשה, בשום אופן. תנו לו רק עלייה אחת, שלוש פסוקים, זה העלייה שלך. תחזור עליהם כמו שצריך, ויסתכל עליו חזן שהוא קורא מתוך הספר. למה? הוא כבר יודע את זה בעל פה. אתה תפתח לו פרשת האזינו, הוא קורא בראשית. כן, זה ידוע. פעם ראיתי בר מצווה אחד, גולל את הספר, הוא ממשיך לקרוא. איפה אתה קורא? אבל הכתיר בעל הכפן הענק. איפה אתה? לא. הוא ידע בעל פה. היה עוד אחד, הזמין אותו ללמוד להגיד מפטיר. אז המורה לימד אותו את ההפטרה. יפה מצידו. אבל מה עשה? ברוך אתה השם, אלוקי מלך העולם, הבוחר בתורה, משה עמדו. אז הוא בא לבית הכנסת, הוא אומר, ברוך אתה השם, בוחר בתורה, הלו, תגיד עד דלת נון יוד. אז לא הבין אפילו מה אתה רוצה ממנו. אמר, סוף אמר, עוד פעם, הברכה הבאה, ברוך אתה השם, משמח ציון בבניה, יש אין מהם, הוא אומר. למה? ככה הרגיל אותו. זה בלווה, אתה מבין? לכן, הבר מצווה הוא אפילו, מרוב שהוא מתרגש, אני מבין אותו. שנה קודם הוא מכין. יש כאלה באים שנתיים לפני, שואלים אותי, מתי הבר מצווה של הבן שלי, באיזה שבת הוא עולה, ואיזה פרשה הוא יכין? לא יכין פרשה. למה? הוא קורא בעל פה. זאת ועוד, יש בעיה גדולה בקריאת התורה, כך כתבו הפוסקים, שהחזן בין קורא עולה לעולה, הסתכל על הפרשה, מה הוא קורא, איזה קטע הלאה, למה? על צד, כך כתב רבי חיים פלאצ'י בספרו של ספר חיים. ספר חיים זה כולו הלכות קריאת התורה. שדיברנו על זה לפני חודש. אז שם הוא כותב, שיסתכל בינתיים על העמוד שבא אחריו, כדי שאולי יש שם טעות או דיבוק או פירוד או איזה מילה לא במקום, כי הוא זוכר את הפרשה טוב, מסתכל ככה טוב, יודע אם זה בסדר או לא בסדר, כדי שלא יורידו את הספר תורה, יביאו ספר תורה אחר. כמה חמור. גם היו נזהרים, כך כותב השנה, היו ביום חמישי, היה להם סופר מיוחד, הולך לבית הכנסת, יש אימא של בתי כנסת, מזמינים אותו, פה ופה ופה, פותח את ההיכל, יש לו מפתחות, מוציא ספר תורה אחד אחרי השני, בודק אותם, עובר עליהם, איפה הדיו התשטש, מתקן אותו ומשאיר אותו בשמש שיתייבש, אחר כך מחזיר אותו למקום, כדי שיבואו ביום שבת, ספרי תורה מוכנים, ולא יהיה בלגן, יפתחו זה, יפתחו זה. גם לפעמים יש זה, רוצה שהשבת יצא, יש לו יורצייט, זה רוצה, יש לו שמחה, רוצה דווקא ספר תורה שלו. אז היום עושים סדר מסוים, מי עולה השבת, מי שבת זה, מי בשני וחמישי, מי במנחה. כל זה היה צריך להכין, צריך שיהיה מוכן ויהיה בדוק ומהודר, ולא כמו שיש בהרבה מקומות. לכן אדם גם משתדל להתפלל בבית הכנסת ששם יודע שהספרי תורה שלהם בדוקים ומהודרים. תדעו שהיום רוב בתי הכנסת, אני אומר לכם את זה באחריות, ברכות לבטלה. לא יוצאים מדי חובה. אני בספק אם עונים אמן על הברכות של הספר תורה.
כיוון שהם כתובים לא כהוגן. יש עוד מכה אחת קשה שהם מה עושים? עושים כתיבת אותיות לספר תורה. אז יש כאלה מקפידים, מחמירים, מה הם עושים? לוקחים את זה לרבנים. כל חכם הוא כותב איזה אות. ויש כאלה מה עושים? הוא עושה כתיבת אותיות אצלו בבית. והוא מהשכנים שלו, לא עליכם בר מינן. אחד זה שגריר במוסקבה. ההוא רומני, השלישי הונגרי. רביעי זה בכלל מאיפה בא השם ירחם, מי יודע אם הוא בכלל אמא שלו יהודיה. ואני פעם ראיתי, הייתי באיזה מקום, הוא הכריח אותי לבוא, זה טוב, תבוא, באתי לשם, ראיתי מלא אנשים. שאלתי אחד, אתה שומר שבת? לא. הוא לא שומר שבת, הוא כתב לו אות בספר תורה. זה ספר תורה פסול. אחרי זה השלישי, שאלתי אותו, אתה אמרת, הרי אני, והסופר נמצא שם, לא אכפת לו. צריך לפני שכותב את האות, לומר, הרי אני כותב לשם קדושת ספר תורה. ואז הוא כותב. ואם לא אמר, ספר תורה פסול. הוא לא אמר. סוף הלכתי, אמרתי לסופר, אמר, אל תדאג הרב, אני כל זה אגרד אותם ועשה חדש. אז זה יהיה מנומר, יהיה שם כתמים, זה, אין דבר כזה, זה עושה כתמים. אז מה עשינו? נורא והיום. לכן תדעו, היום ספרי תורה לך תדע, מי כתב אותם, מי סידר, מי זה, אפילו עוד אחת כתב לו במקום. היה פה בשכונת רמות, כנסת של תלמידי חכמים. ביום חול המועד היה איזה עוד אחת לא בסדר. היה פירול, פסול, הוציאו אחר. אז היה עוד ה, שם לא, הרגל שלה היה מחוק. בא זה, היה שם איזה חכמולוג אחד, הלך להסתכל, וכשבודקים גם הוא עלה לטבע גם, הוא גם מומחה, הסתכל, זכר לעצמו איזה עוד זה. בא אחר כך, אחרי שכולם הלכו, יודע, יש שם דיו וכסת הסופר, יש לך פה? דיו, לקח, ובא, וכתב את האות ה, בסדר. באו ביום השני לקרוא, אמר להם, זה מתוקן. מי מתיקן? אתה תיקנת. אז טוב, הוא תיקן, קראו, הם לא ידעו. בא החכם, אמר, רגע, הוא תיקן, בוא הנה. אתה אמרת לשם קדושת ספר תורה שתיקנת? אומר, לא. הוא לא ידעתי שצריך להגיד. אומר, אז מה אתה נוגע בקולמוס? עכשיו חיפשו את ההא, לא יודעים איזה ה' זה. נשתקח. ואז הלכו אצל החכמים, מחכם לחכם, מה אנחנו עושים עכשיו? איזה אות ה' זה היה? יש מלא ה'. כל שלוש מילים, יש ארבע ה'. איפה תמצא? תגרד את כולם? לכן צריך זהירות, דבר שזה לא שייך לאדם לא לעשות. והאדם צריך לדעת באיזה בית הכנסת הוא מתפלל. אם יש שם אנשים אחראים, שהם מקפידים, שהם הגבאים, אכפת להם, ויש שם סדר. מעוונות הרבים. היה פה בשכונה אחד אברהם סופר, עליו השלום. הוא היה הולך מבית כנסת לבית כנסת כל יום חמישי. והיה לוקח מפתח מהגבאי, והולך, משאיר את הספרי תורה, מתקן אותם, ופעם אחת, אני זוכר, הגיע איזה איש אחד לישיבת פורת יוסף, היינו בחורים. סיפר לא פחות ולא יותר. אומר, הוא הלך להחזיר את המפתח, היה פה ברחוב הזה גר גבאי. החזיר לו את המפתח, אמר לו, אני רוצה, יש לך מים? אמר לו, כן. ישב רגע על הספה, והחזיר נשמתו לבוראה. אני באתי, ראיתי אותו יושב ככה. אנחנו נזעקנו אנשים שלא ינתחו אותו, אז היה ניתוחי מתים בפינן. אז השם ישראל, תראה, היו מקפידים. השלה כותב, שיזהר הגבאי. לפני שבת, יומיים לפני שבת, להכין הספרי תורה ויביא סופר מומחה שיבדוק את כל הפרשיות. לפעמים יש מניין ראשון מוצאים ספר תורה הזה, מניין שני מוצאים ספר תורה אחר. יש להם כמה ספרי תורה, אשריהם ישראל. אבל שיהיה מתוקן, שיהיה מוגה. וצריך לדעת ההלכות. מתי זה פסול, מתי לא פסול. לא כל אחד יכול. אז הוא מעלה בר מצווה, הוא קורא את כל הפרשה. מאיפה הוא יודע? הוא יודע אם הוא מסתכל בכלל באותיות?
לא ידע אפילו איפה זה נמצא, למעלה או למטה. והוא קורא, הוא קורא בעל פה איך שדקלמו איתו וזהו. לכן השם מרחם. אז צריך תיקון. עכשיו, בית אל היה לא לומר את המזמורים הנוספים, כמו שאמרנו בפורים, בתעניות, וכן ערב ראש השנה, חוץ ממזמורים מה שאמרנו, שהם ראש חודש, זה כן, חול המועד וחנוכה. למה? כיוון שאלה כתובים במשנה. במשנה מוזכר, ולמשל המשנה אומרת, בראש חודש היו אומרים, ככה אומרת המשנה, היו אומרים ברכי נפשי, משום עשה הריח למועדים. וכן על זה הדרך. המשנה אומרת אחר כך, היו נוהגים לומר, למשל אחרי, ביום פורים למנצח על הילד השחר, גם בצנית אסתר, גם בפורים. אחר כך, למחרת יום הכיפורים, אומרים, רצית אדוני ארצך, שעת השיבות יעקב. נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם, סלע. למשל, השיר הזה שאנחנו אומרים מוצאי שבת, איך אומרים שמה? איך? לא, המבדיל, המבדיל בין קודש לחול, חטאותינו עם חול. מה קשור זה למוצאי שבת? זה לא, המקום שלו לא מוצאי שבת, המקור שלו מוצאי יום הכיפורים. אז הם אומרים, למה? תראה מה כתוב אחר כך. יום פנה כצל תומר, אקרא להן עליי גומר, יום אשר אמר שומר, אתה בוקר וגם לילה. מה זה יום פנה כצל תומר? צדקתך עבור תעבור, כהר תבור, עלי פשעי עבור תעבור, כי יום אתמול כי יעבור, והשמורה בלילה. מי זה? מי זה? עלי פשעי עבור תעבור, יום כיפור. אז מוצאי יום הכיפורים, בהבדלה היו אומרים את זה. עכשיו, הרי אנשים רוצים לטעום מהר, אז הם מדלגים על זה. לומר את זה בבית. אז נהגו אחר כך לומר את זה גם ביום מוצאי שבת. למה יש שם יבורך הבית הזה, שם כל מיני ברכות ועניינים, אז וכן על זה הדרך. אז חזור לענייננו, לא עליכם. בית האבל, היו אומרים שמונה זאת כל העמים. גם בני אדם, גם בני איש, כי יראי חכמים ימותו, יחד כסילבה והר יובדו, כדי לשבר את הלב, שיזכור יום המיטה, ואז יחזור בתשובה. ועשרה בטבת, מה אמרתם, מה אומרים? שיר מזמור לאסף. שיר מזמור לאסף זה מזמור פ' ג', זה מחר בבוקר. פ' ג', 17 בתמוז, מזמור לאסף, אלוהים והגויים בנחלתך, תשעה באב אומרים על נערות בבל, תענית אסתר אומרים על הילד השחר, וכך כל מועד את העניין שלו. אבל בבית אל לא היו מפסיקים. בראש חודש זה עניין אחר. אבל לא היו מפסיקים, למה יש עניין פי הקבלה שהכל יהיה מסודר. אבל היום כולם אומרים את זה. אומרים את הכל כרגיל, כמו שכתוב בסידורים. לא משנים שום דבר. כן. אז זה הסדר, פחות או יותר. כן. זה רק אם אדם יכול לדאוג שבאמת ספרי התורה יהיו כהוגן, זה טוב. וגם צריך לדעת עוד דבר. ספר תורה, אני יכול לבדוק אותו היום, הוא יוצא מצוין. זה לא אומר שבעוד חודש אין בו טעות. למה? זה לא האוויר, מזג האוויר, משפיע מאוד על הקלף של הספר תורה. גם תלוי בבית הכנסת עצמו, מה הטמפרטורה שם, תלוי באיזה. יש מקום שיש בו הרבה לחות, כמו למשל אזור מישור החוף, אלה שגרים ליד שפת הים, בבתי הכנסת ליד שפת הים, אז יש לחות הרבה. הלחות משפיעה אפילו על הספר תורה שבאחד. לא ככה אמר הזוהר הקדוש, הכל תלוי במזל, ואפילו ספר תורה שבה היכל. אז עם הזמן הקלף הוא, לפעמים גם יש קלף של ספר תורה, שהקלף עשה טובה. הקלף של הספר תורה הוא יש בו שומן. יש בו שומן, הרי זה אור של בהמה, חוץ מכבודכם.
אז האור הזה יש לו שומן, הוא פולט את השומן, ואז האותיות מתטשטשות, מתפוררות. זה מצוי הרבה. ולכן יש כאלה שנזהרים לאבד את הקלף כמו שצריך. אבל בכל זאת, שני הזמן הם עושים הרבה שמות בכל מיני עניינים. אז לכן צריך להיזהר, לבדוק אותו סמוך לקריאה, כמה שסמוך יותר לקריאה ולא רחוק, כדי שיהיה הספר תורה כהוגן. בכלל, לכן אנחנו היום גם לא ממליצים שמשפחות לפעמים רוצים להנציח זכר של קרוב שלהם, קונים ספר תורה. לדעתי לא עושים טוב בכלל, כיוון שהיום קשה למצוא סופר ראוי, כשר, הגון, ירא אלוקים, שיודע לכתוב כהוגן ולפי ההלכה. למשל, לפי ההלכה, סופר אסור שיהיה אפילו לומד, לא אומר לו תהילים, לא כלום, אלא הוא צריך להעתיק מתיקון סופרים או מספר תורה אחר, ולומר בפה את המילים שהוא כותב. אם הוא שומע מוזיקה, היום כל הסופרים, אני לא רוצה להגיד כל, אבל 99%, הוא שומע מוזיקה, אומר לי, הרב, מה אני אעשה? אני לא יכול, אני נהיה משוגע. אחרי שהוא כותב 20 דקות, מתפוצץ. אז הוא מוכרח לשים לו איזה רדיו, אוי ואבוי, לפעמים עולה לו איזה השם יצילנו, אתם יודעים כבר מי. עולה זו ועולה ההוא ועולה בר מינן, כופרים. הוא שומע דברי כפירה, שומע דברי זה וכותב ספר תורה. אז איזה ספר תורה זה, תגיד לי, מה יהיה איתו? לא יודע מה עשה עם פיג'וטו, סיפרתי לך? פיג'וטו, עליו השלום, היה מעשה בחלב, בארם צובה. בחלב היה יהודי יקר, קראו לו פיג'וטו, ירא אלוקים גדול היה, והיה נדבן גדול. פעם אחת נדבה רוחו לכתוב ספר תורה כהוגן. הלך אצל החכם, היה רבי אברהם אנטבי, אמר לו, תן לי עצה איך אני אעשה. בחר מכל הקהילה שהיה שם, אחד סופר, ירא אלוקים, אומן ודייקן, אמר לו, תיקח אותו, אבל תשמע מה תעשה. אתה תיקח אותו אצלך לבית, והוא יושב אצלך בבית. יש לך דירה נפרדת, יחידת דיור עצמאית, ותגיד לו שכל השבוע הוא שם. ואתה מכין לו אוכל, אשתך תכין לו אוכל, הכל. ויש לו מקווה למטה, יטבול, ותכין לו כל מכשירי הכתיבה, מה שצריך, הקלף וקלפים מספיק, יריעות של ספר תורה מוכנות, והכל מוגהות, תביא יריעות, הלך שחט עגלים, ותרם את הבשר שלהם לעניים, ולקח את הקלף, ואיבדו אותו לשם קדושת ספר תורה, הכל כהוגן. סרטוטים, כל מה שצריך, הכנת הדיו, הכל מוסים, הכל. הכין לו מלאי מספיק בשביל שהוא יוכל לכתוב כמו שצריך. ואז ישב וכתב את זה במשך שנתיים. והיה יושב, אחרי זה עשו לו בדיקה 3 פעמים. 3 פעמים עם ספר תורה אחר. והם יש להם גם המגיעים, יש להם שפה שלהם. היום נותנים את זה למחשב, חמור המחשב זה, גולם, מה הוא יודע, הוא בעצמו, מה שבסדר אומר לא בסדר, מה שלא בסדר אומר בסדר. אומר לך הגעת מחשב, מה מחשב? היינו, מוחשב, זה גולם. אז זה, בקיצור, איך הם קוראים? למשל, וידבר השם אל משה למור, הוא לא אומר וידבר, וידבר, כדי שידע שאין שם לא יוד ולא א', וכן, השם, אל, לא אל, אל, יש אל עם יוד או בלי יוד. אל, משה, אם יגיד משה, כאילו יש וו. אז צריך לדעת שלא יהיה וו נוספת. וכן, יש להם שפה שלהם, הם קוראים. אני ראיתי אותם פעם, זקנים. אחד מחזיק ספר תורה החדש, אחד מחזיק את המוגה, וזה קורה, פעם זה קורה, פעם זה קורה. ואם הוא רואה איזה טעות, יש לו עיפרון, שם שמה בצד, מסמן אותו. אז ככה עשה, תקנו אותו והכל היה בסדר. והגיעו אותו כמה וכמה פעמים, אחר כך הכין אותו ועשו שמחה גדולה, אותו יום שחטו כבשים
והביאו דגים, והביאו כל מיני זה, ועשו איזה בחצר של בית הכנסת, איזו שמחה גדולה, והכניסו את הספר תורה למקומו. והתחלו לקרוא בו. עכשיו, לפי ההלכה, כך מביא הרב חידה בספרו לדוד אמת, ספר תורה חדש, צריך לקרוא בו שנה שלמה. למה? כדי, האנשים היו מדקדקים, שרבה, הם עומדים בהיקון, והוא עומד, מחכה שהחזן יטעה באיזה מילה, ישר כולם צועקים, וזה, ומתקנים אותו. אז הוא, ככה, יגיעו אותו, אז עברו על זה שנה שלמה, הכל בסדר. כך צריך לפי ההלכה. אז הוא יש לו דין זכות קדימה. במניין שני, מניין שלישי, יעלו משהו אחר, לא משנה. קיצור, בדקו אותו, הכל בסדר. עברה השנה, הכל היה בסדר, הגיע, התחיל השנה חדשה, בראשית ברא אלוקים, והנה הגיעו לפרשת ויצא. פרשת ויצא שמה בשלישי, נולד גד. ותאמר לאה, בא גד, זה כתוב במילה אחת, בא גד, בגד, כמו בגד. זה החזן קורא, ותאמר לאה, בא נד. בואי, קום ג' נון, יכול להיות, לפעמים קורה שהסופר יתאה, קום לכתוב ג' לכתוב נון. והלך הרב לראות, אומר, מסתכל, אומר לו, לא, יש ג', זה ג'. כי ההוא פיג'וטו היה בית הכנסת, קרקמו פניו, חביר, וכולו התחיל לרעוד. אוי ואבוי, כמה אני טרחתי לכם ספר תורה, וזה יצא טעות, זה פסול. הוא אומר לו זה, עוד פעם, טוב, אז הוא אומר לו, תקרא, בגד כתוב, חזר, אז עולה עוד פעם, עמד לידו, עוד פעם הוא קורא, ואתה אומר לאבא, אומר, אני רואה ג' אמר לו הרב, אבל אני ראיתי נון. הוא אומר, אני רואה נון. הוא אומר, אני ראיתי ג'. סוף הרב הבין, שמה זה העולה, הוא הבעייתי. אמר לו הרב, אם שמנהון, אתלע. כיסח, גירש אותו, והתחיל לקרוא, בא גד, בסדר. מיד הרב אחרי התפילה קרא לאיש הזה, אמר לו בוא אליי לחדר. אותו אומר לאבא נד, נד, הוא עובר אבון הנידה. ספר תורה מעיד עליו שהגיע איש עובר באבון נידה. אמר לו דיר בלק, תראה מה היה לך היום בהדלה, שלא יהיה מי יודע מה. תתחיל לשמור, תיזהר, תחזור בתשובה. ונתן לו תיקון, ונתקן הדבר. אז תראה, ספר תורה שהוא כשר והוא הגון, ספר תורה לבד אומר, ככה היו אומרים, בספר תורה בודק, מעלה אדם שהוא, היה צריך רבנו הארי, הוא הזהיר את התלמידים שלו, לא לרשום, הוא היה דורש בקבלה, לא לרשום ענייני קבלה, אתם אין לכם רשות. רק רבי חיים ויטל, כי הוא קיבל ממני כללים, הוראות, הוא יכול לכתוב. לכן היום אנחנו לא סומכים בדברי קבלה, אפשר לפעמים פרי עץ חיים. דוגמה, היה לנו עכשיו, עשו לנו בלגן בחנוכה. באו איזה אחד שלא מבין בין מינו לשמאלו, מצא בפרי עץ חיים כתוב שצריך להדליק עם השקיעה. אבל מרן כתב, אנחנו מדליקים צאת הכוכבים, סוף השקיעה. צאת הכוכבים 20 דקות אחרי השקיעה. ועשו מזה בלגן, פלוני אמר ככה ופלוני אמר, מה אתם מדברים? פרי עץ חיים לא סומכים עליו, אנחנו סומכים על שאר הכוונות. יש 8 שערים שכתב רבנו חיים ויטל, הם מוסמכים. כמו שער הגלגולים, שער הכוונות, שער רוח הקודש, שער מאמרי רזל, שער מאמרי רשבי, כן, שער הפסוקים. אלה 8 שערים, שער רוח הקודש. עליהם אנחנו סומכים שזה אורגינל יצא מפי קודשו של רבנו הארי. אבל ספרים אחרים שיש, כמו יש ספר הכוונות, לא סומכים עליו, פעמים דברים שלא, הם נוגדים את מה שכתוב בשער הכוונות. רק 8 שערים ומבוא שערים, על זה אנחנו סומכים. כך כותב רבי חיים ויטל. והרשש אישר את זה וכתב, אני אין לי כמזהיר אלא כמזכיר. ואחר כך הוא נשבע שהוא לא, אין לו שום מגע יד בספרים אחרים, רק בספרים האלה, שכתב רבי חיים ויטל בעצמו. טוב,
אז היה אחד שהיה כותב, תלמידו של רבנו הארי. עלה לתורה, היה פרשת וילך. וילך, והוא עלה לתורה, שחזר מהקריאה, הגיע אצל רבנו הארי, מנשק לו את היד, אבל כך צריך. עלית לתורה, תלך לרב שלך ולאביך. כך כותב רבנו הארי, נמצא בבית הכנסת, נשק את היד ויברך אותך. כי אז האדם אחרי שעלה לתורה, יש לו כלי שיכול להחזיק ברכה. לכן מברכים אותו חזק וברוך. כך כתב עליו השלום, עליו השלום בעל כנסת הגדולה, החביב, רבנו חיים, בן יעקב, בן בנישתי, היה לפני 400 שנה. קדוש, קדוש, קדוש היה. הנה הרב הגיע, גם הוא קדוש. ברוך הבא הרב. חזק, חזק ואמץ. ברוך תהיה. אז הוא, עליו השלום, הרב כנסת הגדולה, הוא היה, אז הוא, אז איפה הייתי אני? כנסת הגדולה, שמה? אז בקיצור, הוא כותב שיש מצווה שהאדם שגמר לקרוא בתורה ייגש לרב או לאבא עם אביו בחיים או עם הרב שלא נמצא שם, יברך אותו. כי אז הוא כלי מחזיק ברכה. אז הוא ניגש לרבנו הארי שברך אותו, אמר לו, דרבנק, אתה כותב, אני אמרתי לך לא לכתוב. אמר, לא, אני לא כותב. אמר, עכשיו קראת בתורה, היה כתוב, ויכתוב משה. אז קוראים לך משה, ואתה כותב. אז הודעה על האמת. אז נמצא מפה, ספר תורה בודק. ספר תורה מעיד על האדם. לכן מובא בספר חסידים, דוגמה, לא עליכם, אדם סגי נהור, עלה לתורה. יש מחלוקת אם עולה או לא עולה. להלכה, אם הוא, יש לו יורצייט או שיש לו איזה שמחה, בן חתן, יש לו עגמת נפש, נעלה אותו. לא יקרא לו עברת או שבור או אם הוא צולע, אסור. למה? קודם כל, אתה רואה? תראה איזה פסוק יצא לו. טה-טה-טה-טה. והתחלו לדבר עליו. צריך לזהר. אז זהר מה קורה לכל אחד ואחד. מה יקרא לו איזה פסוק מסוים. אז זה עלה. אז מכאן ראינו שהספר תורה בודק. זאת אומרת, ספר תורה מעיד על האדם מה הוא. אבל זה ספרי תורה שהם, כמו שאומרים, מוסמכים, מהודרים, מתוקנים. היום יותר טוב לתת בשביל, למשל, להתקין תאורה לבית הכנסת, או ספסלים, או ספרים של לימוד, או להחזיק, להקים שיעורי תורה. כמו יש מקומות שאין שיעורי תורה, להחזיק שם שיעורי תורה, זה לעילוי נשמת הכי טוב. או הרב חידה כותב, הוא כותב בספרו יוסף אומץ, בא אליו אחד לשאול אותו מה לעשות לעילוי נשמת אביו, אמר לו תראה, תיבה, איפה שקוראים בתורה, אין להם מספיק אור, תתקין שם כל מיני זה. אז היום יש כל מיני תאורות יפות ששמים מעל התיבה כדי שמדליקים את זה לפני קריאת התורה ואז יש בזה מעלה. או אישה למשל נפטרה, אמר לו, תיתן פרוכת. למה פרוכת זה משום צניעות, אנחנו שמים לארון קודש. והיא, מי יודע אם שמרה צניעות כמו שצריך כל ימי חייה, וגם אם שמרה, עד רבה, יהיה לה עכשיו נחת רוח. שיהיה לה זכויות בשמיים, יגידו תראה, האישה הזאת הייתה שומרת בחייה, הנה עכשיו אחר מותה, בניה נתנו פרוכת לבית הכנסת. אז זה עניין גדול. כל דבר של צניעות יש בו מעלה גדולה.